אבל המשטרה לא מוכנה לאשר למפגינים להפגין בצומת קפלן בתל אביב, במקום הרגיל. בשבוע שעבר אפשרנו, הם טוענים, אבל הגיעה כמות פחותה של אנשים באופן משמעותי ממה שהציגו המארגנים. ובכן, הייתי שם ואני אגיד את זה בעדינות. המשטרה משקרת. המומחה שלנו העריך שהיו שם לפחות 45 אלף אנשים. אין שום סיכוי שכמות כזאת תצליח להידחס לאזור שהמשטרה מייעדת להם לשבת הקרובה. בזמן אין לי ציפיות מהמשטרה, ממשטרה שאומרת שהאירוע ליד בית ראש הממשלה הזכיר הפיכה במדינות דיקטטוריות. ציטוט. המפכ"ל כידוע מזמן נדרס על ידי בן גביר, עסוק במינויים קטנים, המיועד למפכ"ל, גזור במידות בן גביריות. נשאר לקוות שהציבור יצביע בשבת ברגליים מבחינת המשטרה, אני רק יכול לאחל להם שאף מפגין לא יתנהג כמו המפגין הזה. איתמר, הוא מונע מאיתנו לצלם. אפילו כל הזמן עושה לנו את זה. יש כמות שוטרים, אתה יודע את זה בדיוק כמוני, אפילו יותר טוב ממני, שמבגישים את הריח שלכם, שפועלים באלימות, שמרביצים, עזוב את זה, ילד קטן בן 8 פה שאומר לי זה, אבל הילד הזה לא מבדיל בין הילד לבין אחד. לא, תשלוט עליו.